אנחנו, צה"ל בעצמו, אומר 72 עד 80% מהמבנים בעזה הושטחו. 2 מיליון בני אדם גרים שם, זה אומר שלפחות מיליון וחצי בני אדם בלי בית. תנסו לדמיין שנייה, 80% מבני האדם שגרים באזור גוש דן נגיד, אין להם יותר איפה לגור. מה זה אומר בכלל? מה, אנחנו מבינים מה זה אומר? עכשיו, זה לא סתם הומלסים, זה פליטים. אין לאנשים בתים יותר. אני אוריאל יקותיאל, אני שחקן, בימאי, אמן, בן אדם. לעולם לא תהיה אופציה למה שנקרא למוטט את החמאס. אוקיי, מוטטנו, הרגנו. 10,000, 20,000, 30,000, 50,000. הערכות היום מדברות על לפחות 60-70,000 הרוגים. ואיכשהו, זה לא באמת עזר, נכון? צה"ל עוד נכנס מקומות שהוא כבר ניקה 3 פעמים בשנתיים האחרונות. הוא יוצא מהמקום הזה, ואחרי 3 חודשים הוא צריך לחזור שוב למקום הזה. חיילים נהרגים במטענים שהניחו להם באותם מקומות שכביכול צה"ל ניקה כבר. על להמשיך להילחם ולהילחם ולהפציץ ולהפציץ ולהפציץ, וזה לא יעזור לשום דבר. אין עוד בן אדם שנהרוג ופתאום יהיה פה בטוח. אין את הסיפור הזה יותר. אז עכשיו השאלה, מתי אנחנו נבין שזאת הדרך היחידה? כל העולם כבר מבין את זה, שזה הולך להיגמר באיזשהו סוג של מדינה פלסטינית. אתם לא רוצים לקרוא לזה מדינה פלסטינית, תקראו לזה הסדר מפורז בשליטה ערבית עם ערבויות של האום. אוקיי, סבבה. הסדר מדיני עם העם הפלסטיני. נקודה. כמה עוד חיילים ישלחו להרוג ולהרג, וכמה חיילים יחזרו הביתה ויקפצו מהגגות אחרי הדברים שהם ראו שם, כי זה מה שקורה עכשיו בישראל. כישראלים, צריכים לעצור. צריכים שנייה לנתק את כל הרעשים של הסמוטריצ'ים ושל הביבי ושל הטראמפ ושל הזה ושכל אומרים לנו, כל הדרמה. בואו שנייה נתאפס. עד שהעם הפלסטיני לא יחיה בשלום וביטחון, העם הישראלי לא יחיה בשלום וביטחון. אין מה לעשות. זאת האמת, וזו אותה אמת כבר 75 שנה. אז כל פעם אנחנו מתגלגלים לעוד סיבוב ועוד סיבוב ועוד סבב ועוד סבב, והגיע הזמן לנסות משהו אחר, כי הסיפור הזה, תקנו אותי אם אני טועה, אבל זה לא נראה לי שזה עובד.